אז עכשיו אנחנו נעשה גם image to video כשאנחנו מכניסים רק את ה-first frame. בסדר? ככה אפשר לייצר VFX כאלה. כל מיני דברים שהם קצת פחות צפויים, שאני פשוט רוצה אולי לכתוב לו איזשהו אפקט שיקרה, וה-AI יכול לעשות את זה בשבילי, זה מאוד מגניב. אנחנו נבקש שיהפוך את הבחורה שלנו פה למכשפה, אוקיי? אני רוצה שהיא תהפוך למכשפה, הבגדים שלה יהפכו לצבע שחור, היא תתחיל לרחף והיא תעשה צחוק מרושע. יופי, אז בואו ניקח את ה-first frame, נכניס את זה כאן, נגיד לו I am using Kling 2.1 Pro with first image. Please create a VFX where this woman starts levitating. She is becoming a witch. Her clothes are turning black and she is כבר אמרנו שהיא עושה levitating, and she is doing an evil laugh as the sky are raining and a big thunderstorm in the background. יאללה. אחלה, ניקח את הפרומפט. קלינג 2.5 טורבו. בסדר, 1080, 5 שניות. נבקש מהצ'אט גם את הנגטיב. לא טענתי את הפריים. יאללה, ובואו נלך על זה. אוקיי, יש לנו ג'נרוט, בואו נראה מה קיבלנו. וואו, אוקיי, זה די כאילו מה שביקשתי. יכול להיות שאם הייתי עושה את זה 10 שניות, זה היה כאילו עוד קצת האפקט, עוד קצת, אבל סבבה, זה מספיק. בסדר? אחלה, מגניב. אז יש לי בחורה הולכת לה ביער, ופתאום היא הופכת למכשפה. בסדר, שהיא גם הפכה לסינית על הדרך וכאלה. האמת שעשיתי גם עוד טייק, ושכחתי להקליט. כאן לא הכנסתי את סופת ברקים, אבל סבבה, מגניב, אוקיי? אז זה image to video, כאן עשינו רק את ה-first frame ועבדנו עם זה.